זהו תיעוד נדיר ממצלמת הכתף של לוחם יחידת המסתערבים של מג"ב ירושלים. הזדמנות יוצאת דופן לעקוב בזמן אמת אחר ההתרחשויות כפי שמשתקפות בעיניו של לוחם. לוחם משתלט בסיוע כלב תקיפה אל החשוד הזה, תושב המשולש, עומד בראש כנופיית גנבי תרופות. בצ'ים! הכוח נמצא כעת בבית חנינה, מזרח ירושלים. האקדחים השקופים וכיסויי הפנים מעידים על החשאיות של המבצע שנמשך 48 שעות. המטרה, לעצור כנופיה אלימה שגנבה אלפי תרופות בשווי מיליוני שקלים ממרכז הארץ. חלק מהחשודים הצליחו להימלט. לוחמי נטילן ירושלים דולקים אחריהם בתוך הסמטאות האלה עד שמאתרים את הבניין הזה. מצלמת הכתף מתעדת עכשיו מעצר נוסף. תוך פחות מ-10 דקות, לוחמי מטילן ירושלים מסיימים בהצלחה את המבצע ושבים לבן עם החשודים. מילה טובה לכלב ריקי. יופי זקן. יופי חד, יופי קשה. ובתוך רגעים הם נעלמים כלא היו. יחידת המסתערבים של מג"ב ירושלים הוקמה בשלהי האינתיפאדה השנייה. מעולם היא לא פתחה את שעריה בפני צוות טלוויזיה. המפקדים והלוחמים העדיפו לעבוד בחושך, וייתכן שזאת תהיה הכתבה האחרונה שתראו עליהם. הייעוד של היחידה כיחידה של משמר הגבול, יחידה למניעת פעילות חבלנית עוינת ופלילי בתוך מחוז ירושלים. שהמטרה העיקרית היא להגן על התושבים ולתרום לתחושת הביטחון הכללי של האזרחים, גם אלה שחיים בעיר ירושלים וגם אלה בתוך הארץ. השבוע יצאנו עם לוחמי העילית של מג"ב לאימון אחרון לפני הנאום של אבו מאזן באום. אף אחד לא יודע להעריך לקראת מה בדיוק הלוחמים האלה מתאמנים. מכיוון שאנחנו מודעים לכל ההתראות בזמן הקרוב, שכבר אנחנו מתחילים להיכנס לכוננות מהיום בערב, אז האימון היום מתייחס לאימון התערבות. שיהיו הפרות סדר? מה התחושה האישית שלך? קשה לי לענות על השאלה הזו. קלנדיה, יום רביעי שעבר. עשרות צעירים פלסטינים מיידים אבנים לעבר כוחות צהל ומגב. בתוך הבלגן הזה, לוחמי מטילן ירושלים יצרו לעצמם עולם של סדר. כשאני רואה אותו זורק אבן, מצלם את הפנים שלו, מזהה את הכיסוי שלו באופן ברור, התצפית נמצאת עליו. הלוחמים המחופשים יוצאים לדרך ונטמעים בתוך האוכלוסייה הפלסטינית. ממצלמת היחידה שמצלמת כל הזמן, קשה להבחין מי פלסטיני ומי סמוי. כולם נראים אותו הדבר. ברגע שניתן האות, אפשר סוף סוף להבין מה קורה פה. הנה כאן מתבצע מעצר על ידי לוחם סמוי, במקביל עוצרים פלסטיני נוסף שידע אבנים לעבר כוחות צהל. בתוך השטח הזה קשה לפעול. עשרות מצלמות טלוויזיה מכל העולם מתעדות כל רגע, והלוחמים, לאחר שביצעו את המעצר, מכסים שוב את פניהם, זאת כדי שיוכלו לשוב אל השטח הזה גם בפעם הבאה, ולהפיל בפח את המתפרים הפלסטינים. במחסן הקטן הזה של מטילן ירושלים, כל יום פורים יש פה דגלים, תלבושות, שאמורים לסייע ללוחמים לראות בדיוק כמו הפלסטינים ברחובות.
על רוב המבצעים של מטילן ירושלים אי אפשר לדבר. מה שכן ניתן לספר, הלוחמים האלה עצרו את מבצע הפיגוע בקפה הלל בירושלים ולחדו את מי שאיים לרצוח את הרב עובדיה. הערב אנחנו חושפים לראשונה כמה מהסרטונים הפנימיים של היחידה. שימו לב, האיש בעיגול הוא מבוקש של שירות הביטחון הכללי. השניים מאחוריו הם סמויים של מג"ב. תתחילו לספור, תוך אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש שניות, המבוקש נעלם. עכשיו אנחנו בעיר פלסטינית אחרת. שימו לב לרוכב האופניים התמים הזה שעושה כושר בעליות הרחוב. כאן, בעיגול, שני החשודים מבצעים עסקת נשק. תוך שנייה מתבצע מעצר. מבחינת הרשימת ציוד, כל אחד המטלה שהוא קיבל, סגור על עצמה, ארגנתם את כל הציוד שצריך. עם האפודים עליכם, נעלות, כדות, כולם לרחבים. הכוח מתכונן להתאמע באזור של מיידי אבנים כדי להגיע אליהם. הרכב שמוביל אותם צריך להיראות בדיוק כמו רכב פלסטיני. הנה שוב הצצה נדירה לעבודת לוחמי מטילן ירושלים. המצלמה הנסתרת מתבעטת על שני מיידי אבנים במחנה הפליטים שואפת. כך זה נראה מלמעלה. הלוחמים שהותנו בתוך השטח מתקרבים לעברם ומבצעים מעצר. בשנים האחרונות היחידות המובחרות של משמר הגבול בפיקודו של יורם הלוי הפכו לחוד החנית של המלחמה בטרור. הימ"מ, היחידה המובחרת שלה, עברה מזמן ביכולותיה את יחידות צה"ל המובחרות ונחשבת לאחת הטובות בעולם. אחותה הצעירה, מטילן ירושלים, שנחשפה הערב לראשונה, הפכה לגורם מרכזי מאוד במלחמה נגד ארגוני הטרור בגדה המערבית. קצת ספורט עכשיו, אחרי הכישלונות בטניס, בכדורגל, סוף סוף יש ענף שאפשר להתגאות בו. המשלחת הישראלית חוזרת מאליפות העולם בהתעמלות אומנותית.